מסתכלים עליי כל הזמן, מה הם רוצים, מה אכפת לי בעצם, אומרים לי שאני חצי בן אדם והיא חצי משוגעת, אבל זה כל הכסף. כשאני רואה אותך אני רואה את מה שבא לי לראות אותך. אני מרגישה שאני בחורה רגילה ועצמאית ואני עושה הכל לבד. אני מתפקדת עם החברה שלי, הכל, עושה כלים, הולכים למכולת והולכים למועדון. אני עובד במשתלה העירונית של העירייה. עם אנשים, חלקם כמוני. אני נהנית מהחיים, אני נהנית לעזור ולדאוג לאחותי, שגם בעצם יש לה פיגור שכלי. עשית לה צמרמורת. אנחנו עכשיו בתהליך שנקרא סיעור מוחות, כן? בסיעור מוחות אין דבר כזה שלילי. אנחנו רוצים לפרסם את עצמנו כדי שאחרים יראו אותנו, יבלו איתנו, יכירו אותנו. בסרט שלנו, מה שמסמל את הסטיגמה זה הדגים באקווריום, שאלו אנחנו, דגים מבחוץ שלא יודעים איך להתקרב אלינו. בהתחלה אנחנו נמצאים בתוך האקווריום ואחר כך אנחנו מנסים לצאת החוצה, אבל אנחנו לא יכולים כי יש לנו מחסום כלשהו ואת המחסום הזה אנחנו מנסים לשבור. הרבה פעמים שאני יושבת וחושבת על המועדון כאילו אני מרגישה שאני יורדת מן השמיים. אני לא בקרקע כמעט. קוראים לי ואני כמעט ולא שומעת. השמיים זה הגבול. אנחנו בעצם אותו דבר. אם רק נתקרב, המחיצות ייעלמו. מה קורה כשאני רוצה לדבר אל מיליונים של אנשים? מה קורה למסר שלי? הקהל גדל, אתה צריך עוד להתמקד בדברים שלך. הסיסמה היא בעצם המסקנה של הסרט. כל הסרט בעצם יוביל על הסיסמה שהיא בסופו של דבר תהיה זאת שתיזכר. הכל יכול לקרות. הדג הזה אמר לחבר שלו, בוא נצא לים הפתוח, בוא נמצא באמת פינה של שקט ונתפנק בה לעולם. העצות שאת ציירת, העצות האלה, הכנסנו אותם למחשב ועכשיו הן נמצאות כאן כדי שכשהדג מגיע, הנה הדג והנה העצות שלך, הן אפילו זזות. שלום. או, שלום. אז היא אומרת לך, לא לבד, יחד. בוא נעשה את הקטע הזה. טוב. יחד. אז בואי נצא ביחד, יהיה כיף. מי שיראה בסוף את הפרסומת, שידע שזה מקום חם, זה בית, זה משפחה, זה ערכים כאלה, וזה מה שחשוב לי. יש הרבה קטעים בזה. שלום. או, שלום. אני רוצה לצאת לים הפתוח. באמת? לבד? יחד. אנחנו האנשים עם הפיגור השכלי. אמנם שונים, אבל אוהבים, עובדים ומבלים. אם רק תתקרבו, המחיצות ייעלמו, ונוכל להכיר יותר טוב. יחד, הכל יכול לקרות. אומרים לי שאני חצי בן אדם, והיא חצי משוגעת, אבל זה כל הכסף.